ואנחנו עדיין בעניין פגישות המפכ"ל עם עיתונאים. עורך הדין מיכאל דבורין מצטרף אלינו, שלום לך. שלום, לילה טוב. עורך הדין דבורין, ספר לנו מה הביא אותך לעשות את הפנייה הזו, לקבל את המידע הזה על בסיס חוק חופש המידע. תראה, זה לא סוד שהמפכ"ל שינה את העמדות שלו כמעט ב-180 מעלות, מאז שהוא מונה ועד היום. אם בתחילת הקדנציה הוא היה למשל נגד מגע עם עיתונאים והדלפות וגם המלצות, כמו שאתה זוכר, אז היום ממש המשטרה גם נלחמת בחוק ההמלצות באמצעות כל מיני גורמים, וגם כמובן מקדמת הדלפות מדהימות. אתה יודע, עוד לפני שביטן יצא מחדר החקירות, אתה כבר יודע שהוא גמור, אתה יודע מה יש לה, אתה יודע הכל. כלומר, יש איזה שינוי תודעתי, ועניין אותי לבדוק האם השינוי הזה קשור גם להתחלת קבלת הייעוץ מהחברה של ליאור חורב, איש פורום החווה להזכיר, וגם כמה זה קשור למגע שהוא פתאום התחיל לקיים עם עיתונאים ועם איזה עיתונאים. אז בוא נדבר לרגע על המגע הזה עם עיתונאים, ונשאל קודם כל מה ההיקף שלו, ועד כמה המגע הזה הוא באמת בעייתי, כי אנחנו יודעים שיש שיחות רקע עם עיתונאים שהן לגיטימיות לגמרי, הן חלק מהעבודה. כן, אז תראה, קודם כל, מאז התקופה של ליאור חורף בעצם התחיל לייעץ, זה דבר מדהים, 45 פגישות עם עיתונאים, 45, אני מדבר איתך על תקופה של שנה וחצי גג, קצת פחות אפילו, מערכות עיתונים, כולל ידיעות אחרונות, אני מזכיר לך שהמול שלו חשוד בשוחד עדיין, כן? עיתונאים פוליטיים, עיתונאי כתבי משטרה וכו'. אתה שואל אותי מה נראה קצת מוזר מעבר לכמות האדירה, זה למה מפכ"ל המשטרה בכלל צריך להיפגש נניח עם כתבים פוליטיים? מה יש לו לספר לכתבים פוליטיים ומה יש לכתבים פוליטיים לשמוע ממנו כשיש את כתבי המשטרה של השוטף, אם הוא רוצה לספר להם על המדיניות החדשה של המשטרה, כן. על הכובעים החדשים וכו', מספיק לו כתבי משטרה. בשביל מה הוא צריך לפגוש את גידי וייץ, את דרוקר, את בן כספית, מה להם ולעבודת המשטרה, אני שואל אותך, אמיר יבגי. אז אני שואל אותך לסיום, עורך הדין דבורין, האם קיבלתם את כל המידע שביקשתם, ואם לא, איזה עוד מידע חסר כדי להשלים את התמונה? תראה, אני חייב להגיד שבסך הכל הופתעתי. המידע הוא די מקיף, הוא כולל את כל הפגישות של המפכ"ל עם חברת הייעוץ של ליאור חורב, 25 פגישות, את הפגישות עם העיתונאים, את שמות העיתונאים, כן. את התאריכים, אפשר להצליב מידע. אז אני חושב שבסך הכל אפשר להיות מרוצים. המשטרה עמדה במבחן, אפילו מעל הציפיות. ועדיין נשארו השאלות פתוחות שציינתי קודם. למה צריך להיפגש עם כתבים פוליטיים? ובמיוחד בחודשים האלה, אוגוסט-ספטמבר, שגם ההדלפות גברו וגם הערכות של גורמים בכירים במשטרה על כתבי אישום צפויים וכו', פתאום מקבלים איזה משמעות קצת אחרת. עורך הדין מיכאל דבורין, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב, תודה רבה. תודה, לילה טוב.